אנחנו כן יודעים על יריחו על התל העתיק ועל יריחו על האתר בעתיקות המאוחרות יותר, מהרבה שנערן הקדומה שנזכרת בתנ"ך הייתה איזשהו מקום, כנראה הלכה הגבעות האלה, צפון היותר, הגבעה הראשונה בצד שמאל של הכביש, ממערב לכביש, היה אזור של בית הקברות, או חלק מבית הקברות הקדום, היו שם כמה חפירות שוד, אז קראו לנו. ואנחנו יודעים על התקופה המאוחרת יותר, סוף ימי בית שני, ובעיקר בתקופה הרומית המאוחרת והביזנטית, שהעיר נערן עוברת מערבה יותר, יותר למעיינות, ולמעשה בית הכנסת מהתקופה הביזנטית, שזה קדום לבית הכנסת שבו היינו, אנחנו הולכים אליו עכשיו. אנחנו נחנה את הרכב פה ונלך. אני ממליץ, או אני מבקש, שקצב ההליכה של שבת אחרי הצ'ונט, בואו נשאיר את זה למחר, אחרי הצ'ונט, והיום איך שנרד מהאוטובוס נלך. יאללה. אנחנו לא הולכים לפי הסדר הכרונולוגי, אנחנו עושים את זה איך שהצבא הכתיב לנו, או לפי בקשתנו, במגבלות. ואנחנו יוצאים מתוך הנחה שאנחנו מדברים עם אנשים אינטליגנטים שיכולים לבוא ולחלק ולסדר את הדברים כמו שצריך. התחלנו בבית כנסת, שלום עליכם, ביריחו שזמנו בערך, יש כאלה טוענים שזה סוף התקופה הביזנטית, הווה אומר, נגיד מאה השישית גולש לתוך המאה השביעית, ויש כאלה כמוני שמדברים על בית הכנסת ההוא שם ביריחו, שהוא יותר מאוחר והוא בתוך התקופה המוסלמית, הווה אומר 700 לספירה, אולי אפילו 800 לספירה, בית הכנסת ההוא. הלכנו אחרי זה למעיין ולתל, המעיין הוא מימות עולם, והתל הוא קצת אחרי מימות עולם והלאה, פחות או יותר עמוק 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 בתוך ההיסטוריה. אני מדבר על התל, יושבים על התל כמו בכל התלים האחרים, פחות או יותר עד אמצע ימי בית שני, ואחרי זה יורדים מהתל, אבל חוזרים אליו, בין היתר בגלל המעיין, לעוד כל מיני נקודות נוספות. למה? למה? זה היה מיותר. לא בטוח. תודה רבה. אבל בכל קבוצה יש, בסדר. וחזרו בגלל המעיין, חזרו לתל לתקופות מאוחרות יותר, תנורים, ממלוכים ודברים כאלה. עכשיו אנחנו שוב קופצים אחורה, ואנחנו קופצים עוד יותר אחורה מבית הכנסת ההוא שראינו אותו שם, בית הכנסת שלום ישראל. בית הכנסת הזה בנהרן מקובל כמו חלק נכבד מבתי הכנסת עם הפסיפסים, כשאנחנו מדברים על בית כנסת שזמנו פחות או יותר מאה חמישית, מאה שישית, מחזיק מעמד עד שהמוסלמים בערך מגיעים אליו. עכשיו כך, קודם כל בית הכנסת הזה שונה מבית הכנסת ההוא בדבר אחד שאנחנו מיד רואים, הוא גדול פי כמה וכמה ממנו. זאת אומרת, אם בית הכנסת ההוא, נגיד בברוטו, היה רק האולם המרכזי ואפילו לא כולו, הוא נגיד מהקצה עד הנה או מהכניסה פחות או יותר עד איזה כאן, אז מה שאנחנו מדברים כאן על בית כנסת שהוא גדול הרבה יותר, בית הכנסת שהוא גדול הרבה יותר, וכנראה יש לו עוד כל מיני תפקידים. עכשיו, חוץ מהאולם המרכזי הזה, אנחנו מדברים על שני אולמות צדדיים, האולם הזה המזרחי והאולם המערבי, אנחנו כמובן מדברים גם על כניסה, תכף אנחנו נלך על כל הדברים בצורה מסודרת, אבל מה שגילו כאן, מלבד רצפת הפסיפס, זה גם סף, שם בדיוק איפה שאתם. יפה מאוד. זוזו טיפה במטוטה, אנחנו מגלים כמה אבנים מסוטטות יפה וטובות, אנחנו מגלים שם סף של דלת, שמפה כנראה הייתה מערכת אולי של פתח כניסה אחד, נוסף לפתח הראשי שהיה שם, וייתכן מאוד שכאן היו גם מדרגות שעלו לקומה השנייה. מה התפקיד של הקומה השנייה? סימן שאלה מעניין,
האם נשים הגיעו, האם נשים לא הגיעו, האם הקומה השנייה זה מה שאנחנו שולפים ואומרים עזרת נשים או לא, סימן שאלה גדול מאוד. עכשיו בואו נרד לפרטים. נכנסים לבית הכנסת בצפון, ירושלים נמצאת שם, הגודל של המגרש, ברור לנו עכשיו שאם אני רוצה בדיוק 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 לכיוון ירושלים, אני אקבל בית כנסת שהוא חצי מהשטח הזה. אבל אם אני בא ואני מוכן להתפשר על זה, שאני מנצל את כל המגרש, ובזמן התפילה אני מכוון את ליבי, ואם אני רוצה טיפה גם את הגוף, אז אני מקבל בית כנסת גדול ומרשים כמו בית הכנסת הזה. מה יש לנו כאן? יש לנו קודם כל מבואה, שהיא מבואה חיצונית חיצונית. כאן, מי שרוצה יכול להסתכל בתרשים שישנו כאן, אבל בגדול אנחנו מדברים על איזושהי מבואה, נכון שיש קירות, אבל אנחנו מדברים על כניסה, פסיפס לבן על הכל, שבמבט ראשון לא נראה שיש בו משהו, אבל אם אנחנו מסתכלים טוב, אנחנו מגלים שכאן חסר חלק מהפסיפס. הפסיפס הזה נמצא אצל הדומיניקנים בירושלים, הם אלה שחפרו פה, תכף אני אספר על גילוי בית הכנסת, והייתה כאן מנורה גדולה, מכובדת, שבעה קנים, הוציאו אותה מפה, אפשר לראות בכל מיני פרסומים את המנורה הזאת. אז כאן הייתה מנורה, כיום היא איננה. אנחנו עוזבים את המבואה, אנחנו נכנסים פנימה. נכנסים פנימה, יש לנו, כפי שאמרנו, בזיליקה, אולם תווך ופתח, אולם צדדי אחד ופתח לאולם הצדדי, אולם צדדי נוסף ופתח לאולם הצדדי. באולמות הצדדיים, הפספסים הם פספסים פשוטים, היתורים יתירים גיאומטריים, כמו שראינו שם, אין שם משהו מרשים, ובגדול אנחנו מדברים על האולם הזה. נקודה קטנה, פספסתי ואני הולך צעד אחורה. איך גילו את בית הכנסת הזה? זה לוקח אותנו לשלב של מלחמת העולם הראשונה, שעכשיו חגגנו 100 שנה לסיומה. מלחמת העולם הראשונה, הבריטים מגיעים מהדרום, מייצבים איזשהו קו על בסיס ואדי אוג'ה, שנמצא קצת מצפון לנו. ואדי אוג'ה מתחיל למעלה בהר חצור, ומהר חצור הולך מערבה ניקוז גדול של ודיות, שבסופו של דבר מגיעים נחל הילון, הירקון, ונשפך לים. וזה פחות או יותר הקו שהבריטים מגיעים אליו אחרי שהם כובשים, משחררים, נכנסים לירושלים ב-9 בדצמבר 1917. הם מגיעים לקו הזה פחות או יותר בפברואר-מרץ, בגלל שהוואדי כאן נקרא ואדי אוג'ה, שקצת מצפון לנו. והעיכול האחרון של הירקון נקרא גם הוא ואדי אוג'ה, הקטע ההוא של הוואדי. אז החזית הזאת אנחנו קוראים לה חזית שתי האוג'ות. בתוך המסגרת הזאת, כאן יושבים הבריטים, טיפה צפונה יושבים כבר הטורקים. והמלחמה היא מלחמת חפירות, פגז, ולך תדע אחרי כמה זמן מגיע הפגז הנוסף, ולפעמים הוא מגיע לאותו מקום, לפעמים הוא מגיע למקום אחר, עוד פגז ועוד פגז. אנחנו מדברים פחות או יותר מפברואר מרץ 18 עד ספטמבר 1918, שאז מערכת מגידו, ואז רצים צפונה. באחת הפעמים נופל כאן פגז, אני לא יכול להגיד לכם איפה בדיוק, שחושף קטעים של רצפת הפספס ומעיף החוצה אבני פספס קטנות. הבריטים רגישים לעניין, ולכן הם מסמנים את המקום, ואחרי המלחמה הם שולחים הנה משלחת שמגלה את בית הכנסת הזה בגדול. לוקחים את המנורה, הכל מפורסם ונכנס לתיעוד המדעי. ואנחנו מכירים את בית הכנסת מאז. אבל הבריטים מבינים שיש להם מנדט על ארץ ישראל, שאומר שאת השטח בגדול צריך להשאיר כדי שמי שנמצא כאן באזור יוכל לנהל את העסק שלו בעצמו. הם מכסים את זה חזרה באדמה כדי שהשטחים החקלאים כאן מסביב יהיו גם השטחים האלה. ותכס עליהם הארץ ויעבדו מתוך הקהל. זאת אומרת, מה שיש בספרות המחקר, יש בית כנסת בנהרן, הוא נמצא פה, המעיינות של נהרן הם טיפה הלאה, אני חושב באזור הקוביות האלה, שתי הקוביות הלבנות שם, לא למעלה על הגבעה אלא למטה, פה יש עוד נקודת שאיבה, היה כאן גשר ענק שהתמוטט. יש שם עדיין את הגשר עם צינור, וזה שתי okay. נקודות נביאה שמופיעו עם אחת בשם נועימה, ואחת אין דיוק, אבל זה אותו נביאה, פשוט קוראו להם שתי שמות. טוב, והמעיינות האלה זה באפיק אחר מהמעיין שראינו קודם, מעיין אלישה, וזה מסביר את העניין שהמים פה בסדר, טובים, המים ביריחו יכולים להיות מקולקלים,
החבר'ה שמגיעים מכאן ועוזרים לחבר'ה ביריחו הם חבר'ה של נערן, לכן קוראים להם נערים. ואז כשאלישע, דיברת על זה שם? ואז כשאלישע שם, נערים קטנים וכו'. והגמרא, כמובן, אסור לשכוח. אנחנו לא יודעים, ותחס עליהם הארץ ויעבדו מתוך הקהל. מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים, הווה אומר, פחות או יותר 30 שנה של הבריטים ועוד 20 שנה של הירדנים פה, 50 שנה אנחנו יודעים שיש כאן בית כנסת, לא יודעים איפה הוא בדיוק. ואז הסיפור שרגילים לספר אותו הוא שהרס"ר אומר לאחד החיילים פה, תחפור בור מטר על מטר על מטר בעומק מטר. והוא חופר ומגלה את רצפת הפסיפס מההתחלה. כך סיפרה, כך סיפרנו כולנו, וכך סיפרה גם אחת המדריכות אצלנו בבית ספר שדה עופרה. ואז אחד המקשיבים הולך צעד קדימה ואומר, סליחה, אלמתי הצעירה, אני החייל. ואני אספר לך מה היה באמת. מה שהיה באמת זה שאמרו לנו, פה תשימו את תקימו את האוהלים הקטנים שלכם, פלג אוהל, אוהל של שניים, אוהלי סיירים כאלה שמחוברים משניים, ואנחנו, אני והחבר שלי מתחילים, ואנחנו מתקלים בפסיפס, מזיזים טיפה וזה וזה, מתקלים, מסתבר שיש רצפת פסיפס, הולכים שני מטר הצידה, שני מטר הצידה רצפת פסיפס, הולכים לרס"ר, והרס"ר, הפעם הוא הרס"ר הטוב, בא ואומר, חברים יקרים, אנחנו מקימים את המאהל לא כאן, אלא כאן. אז בנקודה אחרת, קרובה מאוד, זה, קיצורו של דבר, החבר'ה אמנם לא התפללו במניין, אבל הם התפללו ליד בית כנסת שהתפללו בו אבותינו. וכפי שאותה מורה חיילת למדה ממני, הדבר הראשון שהיא עשה אחרי שהוא גמר לדבר, מה שעושה עכשיו בת בית ספר שדה שומרון, שם וטלפון, רצה אליי כשהגיע שם למעלה, ומאז אנחנו מכירים את הסיפור כמו שהוא. עכשיו מה יש לנו כאן? אולם צדדי, אולם צדדי, תראו מגיאומטרים וכולי, שורה של עמודים כפולה ומכופלת ממה שהיה לנו או ממה שיהיה לנו בתקופה המאוחרת יותר בית הכנסת שם. בין העמודים אתם רואים שיש איתורים, אבל כל קטע וקטע בחר לעצמו, או החבר'ה בחרו לעצמם איתורים משלהם, איתורים אחרים. אני עושה לך עבודה קשה, מה לעשות? זה חלק מהמקצוע. וכאן יש נקודה מעניינת, אין לנו כתובת בכניסה. מה יש לנו? יש לנו צמד של צבעים, כנראה, אולי מה שהכתוב אומר, כאייל תהרוג נפשי, כך או כך. הנקודה המעניינת היא שהמלבן הזה של הפסיפס כבר ניזוק מתי שהוא בתקופה הקדומה ושוקם. אני מדגיש את ה"ושוקם". תכף אנחנו נלך הלאה יותר ואנחנו נגלה גם פה תופעה שנקראת איקונוקלסטיקה, שהיא ביטול האיקונות. זאת אומרת, הייתה תנועה בשלב הראשון אצל הנוצרים, סוף התקופה הנוצרית פה, וכמובן בשלב יותר מאוחר אצל המוסלמים, שכל מקום שהיה דמות, אדם או בעל חיים, עקרו את האבנים והחזירו אותם בסדר אחר. זאת אומרת, הפסיפס נשאר גדול, יפה, וכל מיני דברים, אבל הראש, הפרצוף, הם הוציאו אותו. כנראה שזה קרה גם פה, אלא שפה הרסו אחד, לא נגעו בשני משום מה, ובשלב יותר מאוחר מישהו בא ושיקם בצורה פחות טובה אולי את האייל צבי הזה השני. ולכן אנחנו יכולים לראות את ההבדלים ביניהם גם בצורה, גם בעוצמה, גם בהבנה של הפרופורציות ודברים מהסוג הזה, רק על הריבוע הזה. אפשר ללמוד הרבה מאוד גם על האנשים, גם מה היה חשוב להם. למה זה לכיוון ההוא ולא פנימה? אנחנו נכנסים פנימה. נכנסים, יש לנו כאן שלושה שטיחים. מי שמתנה את הפרצופים? נוצרים, מאוחרים ומוסלמים, מוקדמים. שלושה שטיחים. השטיח הראשון זה השטיח הזה שיש בו כל מיני דברים, תכף נפרט. שטיח א', שטיח ב', זה השטיח של גלגל המזלות, שטיח ג', זה ארון הקודש. אני חוזר לשטיח הראשון. שטיח הראשון שאנחנו בתוכו, יש בתוכו כל מיני מדליונים, הווה אומר, עיגולים,
חלק מהעיגולים עגולים עגולים, חלק מהעיגולים הם מצולעים כאלה, פוליגונים כאלה, מתומנים, כן, לא, ויש גם בשוליים. מה אנחנו מגלים כאן? אנחנו מגלים כאן כל מיני דברים מעניינים, כמו למשל, כמו למשל, מישהו פה כבר שפך מים ואז אנחנו מגלים איזה צמח, צמח צדק, פה, ופה, פה למשל אנחנו מגלים רגליים, לא יודע, שתרנגולת, כאן, צלמי לי, את כותבת, אז ניתן למישהו אחר, צלמנו, צלם גם לי, פה, רגליים של איזה תרנגולת, פה יש לנו עוד רגליים, כאן זוג רגליים, ולך תדע מה עוד. ואם אנחנו ממשיכים הלאה, אפשר לגלות כך הרבה מאוד. יש לנו פה איזה, אני יודע, ברווז, ברבר, שגופו הלך לאן שהלך, ונשארו הרגליים. מה זה? וואלה, כרגע אני לא יודע. אני כבר אומר, רבותיי, מי שמסתכל על הפרסום המדעי הראשון, הרבה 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 ממה שאנחנו רואים פה נשאר. היה אז, זאת אומרת, כשעברו כל השנים ואנשים הסתובבו ולא כל כך הקפידו, ולכן אני צועק על הנעליים, נעליים, ספר לסבתא, תפסיקו עם זה. זה לא, זה לא קשה. לא, לא, חבר'ה, אני מתכוון לזה ברצינות, נו, למה לי קשה לך, לא קשה? לא, אני לא דורך על השפה, בסדר. טוב, נכנעתי, בסדר. לא, למה, נו, אנחנו נבוא בפעם הבאה, לא יהיה, נו. אני מסתכל על הקדומים ועל הציורים הקדומים. ציורים הקדומים יש הרבה יותר. ואז אנחנו מוצאים הרבה מאוד כאלה כמו בכל מיני מקומות. אני מפנה את תשומת הלב הנה. ומה שיש לנו כאן זה סל דומה מאוד לסל ההוא שראינו שם. אלא שמסל הזה לא יוצא שום דבר, לפחות ממה שאנחנו רואים, ויש בתוכו תהנים או לא תהנים, הולך תדע מה בדיוק. אחד הדברים המעניינים זה פה הקרן של היעל, ועוד דבר שמופיע הרבה מאוד בפסיפסים, וכאן אפשר להבין את העניין. יש לנו כאן כלוב, בתוך הכלוב, לכלוב למעלה יש מקום לתלות, בכלוב למטה יש רגליים, אבל איפה שהייתה ציפור הוציאו את האבנים וכו'. זאת אומרת, ציפור בתוך כלוב אנחנו מכירים הרבה. מי שהיה כאן והחליט שזה לא טוב לו, הוציא את זה, אבל היה לו טוב להשאיר את הפספס בצורה, בגודל וכו'. פה יש ציור של צמח, וגם פה יש צמח. כאן. עד כאן השטיח הראשון. אנחנו עוברים עכשיו לשטיח השני. השטיח השני מאוד מעניין, מאוד מרשים, אפילו שנשאר בו מעט, ומעלה כל מיני סימני שאלה עם, כמובן, סימני התשובה. יש לנו כאן גלגל אחד וגלגל שני, שהם גלגלים של מרכבה, כרכרה, איך שתרצו להגדיר את זה, שאנחנו מכירים ממקומות אחרים, שזו המרכבה שעליה רוכב לא פחות ולא יותר מאשר אל השמש. ולמי שלא מאמין, אז סידרנו קרניים. סידרנו, הכוונה, אלה שהתקינו את הפסיפס, יש קרניים, רואים את הקרניים שיוצאים לו מהראש, טיליון על הצוואר וכו'. ואז אתה עומד ואתה שואל את עצמך, אל השמש? בבית כנסת? באמצע? תזכרו רגע את השאלה, גם בבית אלפא השאלה אותה שאלה. עכשיו, ברשותכם, צאו רגע מהגלגל. אנחנו מגלים כאן שכתוב בתולה, הגברת נמצאת כאן, רואים יד אחת שלה. פה אנחנו בתשרי, מוזניים, מם וב, זין, נון, יוד, מם. פה לא כתוב לי הקרב, אבל יש לי את הקרב עם הקצה שלו, כן? אני ממשיך הלאה, פה הם הלכו לי, בקדומים עוד אפשר לראות, פה נשאר עוד משהו, תלה, זה אומר שכאן אנחנו באדר דגים, פה אנחנו בתלה, כתוב שור
ורואים את החלק האחורי שלו עם הזנב, אחרי שור יש לנו תאומים, אנחנו רואים לסרטן. כן, זה לא עקרב, זה סרטן. אנחנו מגיעים כאן לאריה, כתוב אריה, כן, ואנחנו מגיעים לבתולה. עכשיו השאלה הגדולה נשאלת היא, וכמובן בפינות יש את תקופות השנה, מהם חלק גדול לא השתמר, השתמר פה ושם כל מיני, כאן אפשר לראות כתובה המילה תקופת, ולך תדע למה הכוונה. בפרסומים הראשונים אפשר לראות, לא תמיד מה שכתוב בפינות, תקופת כך וכך, מתאימה לחודשים שנמצאים מולה. רק הערת סוגרם, היו כאלה שרצו לראות פה למחלוקת בנושא התקופות, רבבה וכאלה, להביא, ואין קשר בין השתיים, כי זה אומנות וזה הלכה. עכשיו כך, מה יש לנו פה? אנחנו מדברים בבית כנסת, לא? חברים, אולי לא, בסדר. כתוב כאן בעברית, אז זה לא בית כנסת, אלא מועדון. בית העם. למה נשים מתות בשעת לידה ולמה באות מחלות לעולם? על כך, למה? אל תלכי. על כך שאנשים קוראים לבית הכנסת בית העם, כמו שאמר. חברים יקרים, בית כנסת שווה מועדון. שווה אוהל מועד. מה זה מועדון? מקום שנועדים אליו, מקום שכולם מתכנסים אליו, זה בית כנסת. מה זה בית העם? הציבור, כנסת ישראל. דרך אגב, סינגוגה זה לא בית כנסת. סינגוגה זה קהילה, זה אנשים, זה כנסת. בית הכנסת זה הבית שלתוכו מתכנסים האנשים. זאת אומרת, אנחנו מדברים כאן איזשהו מבנה ציבור יהודי גדול, כתוב בעברית, לא נשארה אף כתובת מתשע הכתובות בעברית של כל התורמים, אבל תאמינו לי, בכל מקרה, מה עושה גלגל מזלות כאן ובתוכו אל השמש? עכשיו, ניתנו על זה המון תשובות, אני נותן תשובה אחת, אפשר להסכים איתה, אפשר לא להסכים איתה וכו'. חברים יקרים, הלוח העברי בנוי על שני יסודות, לוח חמה ולוח לבנה. לוח חמה, 365 ימים, אין צורך לחלק את לוח החמה ל-12 חלקים. אפשר לחלק ל-4 חלקים ולקבל כל 3 חודשים מסכורת של 3 חודשים בבת אחת. אפשר לחלק ל-10 חודשים ובשלב הרבה יותר מאוחר להוסיף את יולי-אוגוסט. יפה. ועוד כל מיני דברים כאלה. השנה האזרחית מחולקת ל-12 חלקים כי מי שהולך לפי לוח הירח, לפי לוח לבנה, השנה שלו, שהיא לא בת 365 ימים אלא ב-354 ימים, מחולקת ל-12 חלקים, כי הירח גדל ונעלם, גדל ונעלם, גדל ונעלם וכו'. אנחנו, מכיוון שמצד אחד החודש הזה לכם, ראש חודשים, אנחנו כפופים ללוח הירחי, ומצד שני שמור את חודש האביב, שזה תלוי בתבואה שהיא תלויה בשמש, הלוח העברי בנוי משני הלוחות האלה יחד, ומכיוון שיש פער של 11 יום פלוס מינוס בין לבין, כל 3 פערים כאלה נותנים לנו עוד חודש, ולכן אנחנו קובלים שנה מעוברת. זה היה הלוח העברי בדקה. מה יש לנו כאן? כאן יש לנו ביטוי, המחשה של הלוח העברי בציור. 12 מזלות, לכל חודש יש מזל. תסתכלו, תראו שיש בפיוטים מזלות בלי סוף לאורך ולרוחב. יש במדרשים מזלות בלי סוף לאורך ולרוחב. אנחנו מדברים בשלב הזה בתקופה הביזנטית, אף אחד כבר לא משתחווה לא למזל הזה ולא למזל הזה ולא לאל השמש. זה יופי של ציור ולא מעבר לזה במובן הדתי, במובן הפולחני. זה יפה וזה מרשים, וזה שאני בא ואני אומר, השמש שאני מחויב לה מבחינת לוח השנה ו-12 החודשים מסביב. אם אני רוצה לדמיין לעצמי, אז את הפיוטים שמדברים על החודשים, עומדים כאן הציבור ואומר את הפיוטים האלה, מה שאנחנו כבר לא אומרים, אומר את הפיוטים האלה ורואה אותם בעיניים. פתח סוגריים. יש מקום שכתוב, שתי דקות.
תודה, שיהיו ארבע. יש מקום אחד שכתוב דלי באותיות ראי. יש מקום אחר שכתוב ודלי ודגים. כנראה המחלוקת באיזה חודש לסיים את השנה וכולי. נקודה מעניינת. עד כאן הקטע הזה, ואני עובר עכשיו לקטע השלישי, לשטיח השלישי. השטיח השלישי, ונעשה אותו מהר. מה ששרד מהארון זה הארון הזה. ארון שעומד לו לבד, לכאורה, אבל תכף תראו שהוא לא עומד לבד, הוא עומד על רגליים. הרגליים לא שרדו. האם זה ארון קודש שהיה פה, האם זה סמל את הארון במקדש? אנחנו לא יודעים. צד ימין, הושחת לגמרי, אין לנו כלום. אבל צד שמאל, חברים, כאן, קודם כל יש לנו אריה אחד, שרואים יפה את הרגל והזנב שלו, אז ציירו בדמיונכם עוד אריה, רואים שלוש רגליים. אחד, שתיים, שלוש, ואולי את האריה כאן, ציירו בדמיונכם שם עוד אריה, וכאן, אנחנו רואים גם מסגרת, וגם התחלה של קד כזה, כמו שראינו שם, כי הקדים האלה היו בכל מיני שימושים, הקד הזה, תאמינו לי, היה תלוי על הקנים של המנורה. כשהלכו וחשפו, מסתבר שיש לנו כאן ארון קודש, נכון, יש לו רגליים, נכון, כמו שם, וזה ייחודי כאן, אבל הארון הזה לא עומד לבד, אלא הוא נתון בתוך מסגרת גדולה, של השטיח השלישי, כפי שאמרנו, והארון הזה, כמה שנראה שהוא עומד לבד, משני הצדים שלו ישנם שני אריות ושתי מנורות. שזה מכניס אותו לתוך המסגרת הכללית, מצד אחד. מצד שני, זה משאיר אותו עם ארון שעומד על רגליים, לא על מסד אבן, וזה הופך את הארון שראינו שם לארון ייחודי בפני עצמו. הכתובות, שוב במילה אחת ברשותך, הכתובות, תשע כתובות, פנחס תרם כך וכך, התנדב כך וכך, רבקה איתת פנחס, רבקה אשתו של פנחס תרמה כך וכך. גם בכתובות יש כמה דברים מעניינים, למשל יש כתובת שנגמר המקום ואז הם כותבים את האות האחרונה שורה למטה, ואנחנו מכירים את זה מהמגילות. שנמצאו לא רחוק מפה, זאת אומרת, יש שיטה כזאת שאנחנו לא הולכים בה היום. היום, אם זה נגמר לך, אתה עושה קו וממשיך את המילה. או שאתה כותב בקטן, או שאתה עושה כל מיני דברים אחרים, אבל אז הייתה להם גם שיטה כזאת, זה היה פה, זה הושחת פשוט עם הזמן. הכתובות היו והן לא פה, כן? הן לא שמורות, זה העניין. אפשר לראות רק את התיעוד שלהם, אופייה וכתובות. באלף הפרסום של ה-PEF. אני חושב שם גם מצלמים חלק מהם. כן, אבל בכל פרסום לוקח מהפרסומים הקודמים. קיצורו של דבר, חברים יקרים, בית כנסת גדול, בית כנסת מכובד, בית כנסת מהתקופה שבה לא נתנו ליהודי נערן או יהודי יריחו לשעבר להיכנס ליריחו, ציווה השם ליריחו סביביו צריו, הם היו כאן ביריחו, לא היו יהודים, אולי נכנסו למסחר ויצאו וזה, אבל לא גרו שם בגדול. כשמגיעים המוסלמים, הם פונים ליהודים שיבואו לעזור להם, באים ועוזרים להם ככה בגדול, ולמעשה אז חוזרים לתוך יריחו. מה שראינו שם, ראינו שם את בית הכנסת, כנראה של היהודים האלה, אבל 100 שנה מאוחר יותר, אלה שגרו כאן ועברו לשם. מי שחושב שכל מה שאמרתי זה לא דבר תורה, אז שיגיד איזה פסוק או משהו, כי לא נכנסים לבית כנסת סתם. אבל מי שחושב שזה דבר תורה, כמו שאני חושב שמה שאמרתי זה דברי תורה, אז פטור מלהגיד את הפסוק הזה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יישר כוח לז'אבו. יישר כוח גדול. מה זה? מי אמר פי יש? ולמטה כי הלכו. ולמטה כי הלכו. זה לא הפי-אף, זה הדומיניקני. זה שתמיד מתחבר, המגד ניר. ניר טלטו, יישר כוח לכולם. הפי-אף חי וקיים עד היום, דרך אגב. בסדר, אבל הוא כבר לא מסלם דברים. זה כבר תורת הסכנאות. גיל?